מדי יום רביעי ב8:30 בערב מתכנסות נועה מנהיים ואיילת טריאסט באולפן חשוך וכפור ונכנסות מאחורי הקלעים של התרבות. הן פוגשות שם ערפדים, אנשי זהה ומחשפות ולפעות עם תובנות על בני אדם. האחיות גרים. נדבר בחצי השני, בחצי הנוסף שלנו עם מושיק מאירי על הכדורגל גרמני והישראלי. עכשיו תשמע, ממש גנץ פוצץ פגישה עם ראש הממשלה בגלל הרעיון של מירי רגב, אתה רואה את הדיווחים? כן, א', אני רואה את הדיווחים, דפנה ליאל נתנה ציוץ, היא הראשונה, היא נתנה את הידיעה הזו, לכן בעיניי זו ידיעה מהימנה. כן, כנראה שבני גנץ מחריף את הטון, הוא חושב שיש לו מה שנקרא יכולת כרגע להשפיע על התקשורת הישראלית. אתה יודע, זה כמו שאני אחזור לשר המשפטים, ניסנקורן, הוא אמר, חצו קו אדום, אסור לכם לדבר. שרים מטבעם, זכות הדיבור היא הדבר החשוב שלהם. אנשי תקשורת מטבעם, זכות הדיבור היא הדבר החשוב שלהם.